אז אתם זוכרים שיצחק ורבקה מאוד מאוד רצו תינוק, והרבה זמן הם חיכו לתינוק, והם לא נכנסו להיריון. ואחרי הרבה מאוד זמן, פתאום הבטן של רבקה התחילה לגדול ולתפוח ולזוז, ולא היה לה בבטן תינוק אחד, היו לה? נכון, מאוד! יש למישהו כאן תאום או תאומה? אני יודעת. נכון. יש לאחים תאומים. באמת? לך יש שני אחים תאומים גדולים ממך? וארי ואלה תאומות, נכון? לי יש אחות תאומה. לך יש אחות תאומה? אחות ואח. ואח תאום, נכון. ואתם כולכם מסתדרים עם התאומים שלכם, ואתם חברים טובים של אחים שלכם, נכון? ומשחקים איתם, ואוהבים אותם. התאומים האלה כבר מהבטן התחילו כל הזמן להתווכח. כשרבקה הייתה הולכת ליד איזה בית מדרש או בית כנסת, פתאום היא הייתה מרגישה בעיטות לצד הזה. וכשרבקה הייתה עוברת ליד מקום שלא היו מאמינים בו בהשם, פתאום היא הייתה מרגישה בעיטות לצד הזה. והיא אמרה לעצמה, אוף, למה אני? למה זה קורה לי? מה קורה פה? אני אלך לשאול את השם. אז היא שאלה את השם, מה קורה פה? כשאני עוברת ליד בית כנסת, אני מרגישה בעיטות לצד הזה, או בית מדרש, או מקום שלומדים בתורה. התינוק הזה רוצה לצאת, וכשאני הולכת ליד מקום שלא מאמינים בו בהשם ועובדים עבודה זרה, אני מרגישה בעיטות לצד הזה, כאילו התינוק הזה רוצה לצאת. רבקה, אל תדאגי. יש לך בתוך הבטן שני תינוקות. תאומים. תאומים. אבל שתדעי לך שהם לא יהיו חברים טובים אחד של השני. מה לעשות? ורבקה הלכה הביתה ולא סיפרה על זה לאף אחד. אפילו לא לבעלה, ליצחק. ואחרי 9 חודשים... נולד התינוק הראשון! כולו אדמוני כזה עם מדרת שיער! הוא גם שעיר כזה, אולי נקרא לו... עשיו! אני מנסה לצאת פה מהבטן, מה זה? מישהו פה, מה זה? לא, מישהו פה תופס לי את ה... איי, איי, חשבתי שעכשיו שאנחנו ניוולד, אני סוף סוף יוכל להיפרד ממך, יא מעצבן אחד, כל הזמן בבטן עצבנת אותי, ובעטת בי. שובו התינוק השני הזה שהיה איתי בבטן. ואחריו נולד... יעקב! שלום! שלום עליכם ילדים! אני תופס בעקב של אח שלי, נורא רציתי לצאת ראשון! תפסתי לו בעקב, חשבתי שאני אוכל לעקב אותו! כנראה שנקרא לו יעקב! נכון מאוד! הילדים גדלו ובגרו והיו מאוד מאוד שונים אחד מהשני. הראשון אהב מאוד מאוד לצוד. אני אוהב לתפוס חיות בשדה עם הקשת שלי והחיצים שלי. כן, זה עם כליי וקשתיי. כן, אני אוהב לצוד ולטרוף ולטרוף. לא, לא, אני צד אותם קודם. כן. או, עשיו. עשיו, בן שלי. אבא! זה אבא שלי, זה יצחק, למי שלא מכיר. אבא! עשיו, הבן הבכור שלי, אני כל כך אוהב אותך. תמיד יש לך ציד בפה. מה, אבא? אבא, איך אתה מן ציד בפה? איך אבא שלי מדבר? איך אבא שלי מדבר? ציד בפה. איזה מין עברית מוזרה. פשוט תגיד שאני צייד, יו. טוב, הוא קצת חוצפן. אבל אני אוהב אותו, הוא מאוד מאוד מועיל למשפחה, כן, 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 ילד טוב, וסב שלי, כן, כן, כן. והילד השני,
היה מאוד מאוד שונה. אני אוהב להישאר בבית עם אמא, עם רבקה, אמא שלי. יקום, חמוד, מתוק, תודה שאתה עוזר לי במטבח. השבוע לימדתי את הבן שלי להכין מרק. הוא כזה תלמיד טוב, הוא מצטיין בלימודים. כן, אמא, אני כבר יודע לקרוא את כל האלף בית. אמא, אני אוהב לעזור לך בבית. אני אוהב להישאר באוהל, בבית שלנו. That's okay. אני כל כך אוהבת את הבן הקטן שלי, את יעקב. יום אחד, יעקב הכין את המרק המפורסם של אמא שלו. You can pour it into the... Yeah, take your hands. ולשפוך את הכל? Hi, so people can see it. Hi, hi up. יום אחד יעקב הכין את המרק המפורסם של אמא שלו. Mix it. Thank you. וואי, איך המרק מריח טוב. זה המתכון המפורסם של אמא למרק עדשים. חם וטעים. איזה יום קשה היה לי. יואו, הייתי בשדה, לא הצלחתי לתפוס אף חיה. יואו, אני עייף ורעב וצמא. מה זה? זה מריח טוב. זה? זה המרק העדשים המפורסם שאמא תמיד מכינה, היא לימדה אותי איך להכין. מה? מרק עדשים ש... יום! תן לי! אתה יודע, היה לי מאוד קשה להכין את המרק הזה. הייתי צריך לברור את העדשים, לשטוף את העדשים, לטגן את העדשים, להרתיח אותם, לקלף בצל, לקצוץ בצל, לקצוץ... אתה חושב שאני פשוט אתן אותם ככה? מה תיתן לי? לא יודע. מה אתה הכי רוצה? מה הוא הכי רוצה? את הבכורה. אני הכי רציתי להיוולד ראשון. אני הכי רוצה להיות הבכור. אתה יכול לתת לי את הבכורה שלך? אי אפשר לתת בכורה. אני נולדתי ראשון וזהו. אבל אם נחליט, אנחנו נחליט שאנחנו מתחלפים. אני הבכור? ואתה הקטן. אפשר לעשות דבר כזה? כן, לא. יאללה, בוא ננסה. בסדר, אתה הבכור. אתה נשבע לי? אני נשבע לו? בעצם, למה אני צריך את הבכורה? אני עומד למות ברעב. עדיף לי מרק מאשר להיות בכור. הוא לא יודע שהוא יקבל את הברכה. מרק. טוב, נו, אני נשבע, תן לי את המרק. טוב, בסדר. הנה, המרק שלך. כפית, ככה. איזה כפית? אני רעב. אני כל כך זכה. לא רואה כמו פעם. צריך לקרוא לבן שלי. סוב. מה? כל הזמן קורא, יואו. מה? אני פה. מה? בן גדול ויקר שלי, אתה עדיין קצת חוצפן, אבל אני עדיין אוהב אותך ויש לך ציד בפה ו... תקשיב, מה במה? אני נהיה זקן. אני לא יודע עד מתי אני אחיה. ואני רוצה לברך אותך, אבל לפעמים בגלל שאתה כזה חוצפן, אין לי חשק לברך אותך. אני צריך שתעשה לי חשק לברך אותך. מה? איך לעשות לך חשק לברך אותי?
תצוד לי צייד, כמו שאני אוהב אותך, שיש לך צייד בפה, ובשביל זה אני אברך אותך. טוב, הולך לשדה, פסנדר רמבה, מה עושים פה בשביל ברכה, יו! הולך, הולך. וכך עשיו הלך לו. שמעתם? שמעתם? שמעתם מה יצחק אמר בעלי? הוא אמר שהוא הולך לתת את הברכה? הוא הולך לתת את הברכה לילד הלא נכון? הוא הולך לתת את הברכה לסב! יעקב! יעקב, בן שלי! בן שלי! כן, אמא, אני כל כך אוהב לעשות כיבוד הורים! איך אני יכול לעזור לך? איך אני יכול לשמח אותך? תקשיב, אבא הולך לברך את סב. הוא הולך לברך אותו בגלל אוכל, לא בגלל שיש לו באמת חשק. לך ותביא לי שני גדיי עיזים מן הצאן. מהר, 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 מהר. אבל אמא, מה את הולכת לעשות איתם? אני הולכת לבשל אותם. כמו שאבא... או, יו, בדיוק. תודה, הם הגיעו מהר. אני הולכת לבשל אותם כמו שאבא אוהב. והוא יברך אותך. מה? אמא, את... אני לא רוצה להגיד שהשתגע, כי זה לא כיבוד הורים, אבל... אם אבא ייתן לי את הבר... אם אבא יגלה שאני לא אסב, לא רק שהוא לא יברך אותי, הוא יקלל אותי. אמא, את בטוחה שזה רעיון טוב? עליי קיללתך, בני. אם הוא יקלל אותך, הקללה תהיה עליי. העיקר שתעשה את מה שאני אומרת. אבל אמא, אסב הוא איש סעיר ופרוותי כזה, ואני איש חלק. טוב, לך תביא לי את הבגדים שלו מהביתה. אני אלביש אותך בבגדים שלו, אני אשים עליך את האורות של העיזים האלה שאני הולכת לבשל. ובינתיים... יעקב התארגן למפגש עם אבא שלו, עם יצחק. בבגדים האלה, הם גם מסריחים כמו החיות מהשדה, וכל הפרווה הזאת, כל כך חם לי בזה, יואו, איך אסב, אי אפשר ככה. אני שומע רעש, מי שם? אני לא רואה טוב יותר, יבוא. אסב. מוזר. חזר נורא מהר מהשדה. השם עזר לי. השם עזר... עשיו לא מדבר ככה. אני אצטרך להסתמך על החושים האחרים שלי כי... לצערי אני כבר לא רואה. איזה חושים יש לי שאני יכול להשתמש בהם? חוש המישוש! לא. כן. סבי! בוא הנה, אני יחבק אותך וימשש אותך. אוהו, איזה פרוותי אתה, כמו תמיד. על מי להסתמך? על חוש המישוש או על חוש השמיעה? כי הוא מרגיש כמו עשיו, אבל הוא נשמע כמו? יעקב. הוא נשמע כמו יעקב. אולי יש לי עוד חושים שאני יכול להסתמך עליהם. הבאת לי אוכל? כן. שב בבקשה, אבא. שב בבקשה, אבא. קח כפית מכובד. שוב כל הנימוסים האלה, כמו הנימוסים שלי, אני אתאם. אני אקח בנימוס עם הכף, כמו שתמיד רציתי שהבנים שלי יאכלו. הסב לא כל כך אוכל בנימוס. ממש טעים. ממש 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 טעים. עושה לי חשק לברך אותו.
יו! תודה שהזכרת לי! או, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, תודה על האוכל שנתת לנו. שהכל נהיה בדברך. כל כך, כל כך טעים. כל כך טעים. חוש הטעם אומר לי שזה עשיו. החוש האחרון שאני הולך להשתמש בו זה חוש, אה? הריח. הריח! טוב, גש אליי. עשיו. הריח שלו, של הבגדים שלו. זה באמת הריח של השדה שברך אותו השם. טוב, השמיעה נשמע קצת כמו יעקב, אבל המישוש כמו עשיו, והטעם כמו עשיו, והריח כמו עשיו. אני אסמוך על החושים האלה. בן שלי, אני רוצה לברך אותך, שיהיה לך טל מהשמיים, ושיצמחו לך הרבה זיתים שיתנו לך שמן מהארץ, ושיהיה לך הרבה חיטה ושעורה, וגם גפן שתכין הרבה תירוש עם זה, יין. בן שלי, עשיו שלי, אני אוהב אותך. ויעקב יצא מהחדר. אבא, אבא, חזרתי מהשדה, יואו! יואו, היה כל כך קשה לתפוס את מה שרצית. מה? מי אתה? מה? יואו, אבא זה, אבא זה, מי אני? אני! מי אני יכול להיות? אני עשיו. אני הבן הבכור שלך. מה? אז מי היה כאן לפני רגע? והוא בא ולקח את הברכה שלך, והוא גם, הוא גם יהיה ברוך. הברכה הזאת תתקיים. מי זה היה? מי זה היה? לא! לא יכול להיות. אבא. בטוח נשאר גם לי ברכה. עכשיו אני מבין. אח שלך, יעקב, הוא בא ולקח את הברכה שלך במרמה. יו, הוא עקב אותי פעמיים. גם בלידה שהוא תפס לי בעקב, גם עם הבכורה, גם עכשיו עם הברכה. אין לך ברכה גם לי. הרי, למה, מה הבעיה לברך פעמיים? תברך פעמיים. טוב, אני מברך אותך גם, שגם לך יהיה טל מהשמיים, וגם לך יהיה דגן מהארץ, וכשאח שלך לא יאמין בהשם ולא יקיים את המצוות, תוכל לפרוק את העול שלו מעליך, ואז ידך תהיה על העליונה, ואתה תהיה חזק. בן שלי. איזה ברכה, איזה קשקושים. מה זה הקשקושים האלה? אבא שלי יזדקן וימות, ואני רק אחכה לרגע הנכון, ואני יתפוס את היעקב הזה. יתפוס אותו, יתפוס אותו. Oh my goodness. מה שמעתי? בן אחד שלי רוצה לפגוע בבן האחר? עשיו רוצה לפגוע בבן באח שלו! הוא רוצה לפגוע באח שלו! ביעקב! יעקב! יעקב! מה אימא? בוא מהר! כן, אימא, קראת לי? אני באה מיד כי אני אוהב לעשות כיבוד הורים ולבוא מיד כשאת קוראת לי. יעקב, תקשיב. אח שלך כועס על זה שגנבת לו את הברכה. לך לאח שלי. הוא גר רחוק רחוק, בארם. זה המקום שממנו אני באתי. לאח שלי קוראים לבן. לך אל אח שלי. ותנצל שם יסב שרוצה להזיק לך. בסדר, אמא. אבל איך אני אשכנע את יצחק? יצחק. יצחק. כן, רבקה, וואו, כמה זמן לא דיברנו. יואו, מאז החתונה.
כמה טוב לראות אותך, רבקלה שלי. כן? תקשיב. טוב לראות גם אותך, יקירי. תקשיב, אם יצחק, אם יעקב, הבן הקטן שלנו יישאר פה, הוא יתחתן מהבנות של השכונה. הבנות של השכונה לא נראות לי. אני רוצה שהוא יחזור למקום שממנו אני באתי, מארם, ויבחר לו אישה משם. שמעתי שלאח שלי נולדו שתי בנות. אולי זה יותר טוב מהבנות של השכונה שלנו. טוב. נשלח את יעקב לארם לבחור לו אישה, בואי נקרא לו. יעקב! מה, אני באה. יעקב, אנחנו רוצים לשלוח אותך לאח של אמא, לארם, כדי שתבחר לך אישה משם. הנשים של השכונה לא מוצאות חן בעיני אמא. הן עושות לה... בחילה. לך לשם, אבל בן שלי... עכשיו אני יודע שזה אתה, אני יודע שאתה יעקב, ועכשיו אני רוצה לברך אותך ברצון. בן שלי, יעקב, אני מברך אותך. עכשיו אני יודע שזה אתה, אני לא חושב שאתה מישהו אחר. אני יודע שאתה יעקב, ואני מברך אותך מכל הלב. דרך צלחה, להתראות. ויעקב יצא לדרך לארם נהריים, ושמה, בסיפור הבא, הוא יפגוש את שתי הנשים שלו, את רחל ואת לאה.